עכשיו לנושא שכולם דיברו עליו השבוע, קובי פרץ שעומד להיכנס לכלא לשנתיים אחרי שהורשע בעבירות מס. היו כאלה שהרגישו שהעונש קשה מדי, וביניהם גם מרגול, שניצלה את התוכנית שלה ברדיו לב המדינה כדי להגיד בדיוק מה היא חושבת. בואי ונרקוד עליי. כל הזמן ממצבצת. מזרחי הוא תמיד יקבל עונש הרבה יותר, על אותה עבירה, מזרחי יושט עליו עונש, סליחה, יושט עליו כנס ועונש. יותר מאשכנזי, מה לעשות? זאת, אלה החיים בזמן האחרון. זאת אחר. האמונה שלה. האמונה שלי זה אשכרה ככה. אשכרה מי? אוקסימורון, אקשה ככה. יאללה, בואו. כי אני אוהב.